אני נעמד זקוף. אני מביט אליכם בעיניים. לכל אחד ואחת מכם. שתחשבו שזה אישי. אני לוקח נשימה עמוקה. שיהיה ברור לכולם שמדובר פה בנושא רציני וחשוב. ואז שוב, להזדקף. אני אומר מילה. מילה. מילה שנוגעת בכל אחד ואחד מכם. מילה שעושה לכם משהו. מילה שמזכירה לכולנו משהו משמעותי. משהו גדול ובעל ערך. גורלנו תלוי במשהו הזה. גורלנו וגורל ילדינו. משהו שעבורו נלחמו הסבים והסבתות שלנו והקריבו את חייהם, ובזכות זה אנחנו פה. אני לוקח הפוגה קלה בדיבור כדי לשדר כנות וביטחון. אני מתחיל לדבר לאט כדי לרתק אתכם אליי. אני עשיתי. אני בדקתי. אני שקדתי ושקלתי את כל האפשרויות. אני לא ישנתי בלילות. אני אפילו לא מצמצתי. אני עשיתי במכנסיים, כי גם לשירותים אני לא הלכתי. למענכם. אלא מי? למעני? מי אני? אני חוזר בטבעיות לנושא האקוטי ולטון האירואי. בלי שאתם שמים לב, אני מאפנט אתכם. אתם שלי. רק זה קיים בעולם. זה ואני. אני. רק איתי אתם מוגנים. אני נכנס להילוך גבוה, אני מתחיל לדקלם מלא אינפורמציה כדי לשדר ידע, בקיאות, אלגנטיות, סקסיות. אני מכפיל ומשלש ומעלה את כל המידע שיש. אינפורמציה מאמריקה, אינפורמציה מאירופה, אינפורמציה מדעית, על-טבעית, על-זמנית, אינפורמציה דמוקרטית, אוונגרדית, טרנס-אטלנטית, אינפורמציה מבוססת אבל לא רלוונטית, אינפורמציה חד-צדדית, חד-ערכית, צרת אופקים, חסרת מעצורים. בקיצור, מלא מלא אינפורמציה כדי שכשאני אגיע לשיא, אתם לא תוכלו לעקוב, וכולכם תמחאו לי כפיים! אני מרקיד את הראש ומגלה צניעות. אני חוזר לדבר על הנושא המרכזי שהוא הנושא המרכזי. ואני חוזר ומדגיש את הדגש, ושוב, והפעם בחיתוך החד. אני מדבר שוב. לאה שם יד על החזה. מרכך עוד קצת את הכל ומשתף אתכם בסיפור אישי. נוגע ללב עם דמעה בזווית של העין. סיפור שקשור אליי, אל אחי, אלייך, אליך. אליכם. אליכן. אליהן. אליהם. אל אליהם. אל אלוהים, אל אלוהים, אני אלוהים. אלוהי כל עמו ישראל. ואמרו, אני. אמן.